מה דעתכם על המשטרה והקהילה האתיופית פה? אני לא מתערב בפוליטיקה. זה פוליטי? הכל פוליטי. אני חושב שהדברים הם לא סתם. מה זאת אומרת? אני חושב שלא סתם יש קצת אגרסיביות כלפי העדה האתיופית. יחד עם זאת, יש לי חברים אתיופים שטוענים שזה ממש לא נכון, שמותקפים וסתם נטפלים אליהם, ואני חושב שבתור מישהו שהתעסק בביטחון, אין מה לעשות. מה זאת אומרת אין מה לעשות? כאילו הם עושים משהו... כן, כן. האתיופים עושים משהו לא טוב. כן, אתה מתכוון. כן. הבעיה שרואים אותם וכבר זה פועל במוח של השוטר שמשהו לא תקין פה. אוקיי, תן דוגמה שמשהו אתיופים עושים שנותן לך המבט הזה. אני לא חושב שאתיופים עושים שום דבר שאמור לגרום לזה. אני חושב שזה כבר בתת מודע של השוטרים, שמרוב האירועים ובכל הדברים שקרו... מה זה האירועים האלה? על מה אתה מדבר? אין לי מושג. ללכת שיכורים ולשבת לשתות וודקה בגינה ולעשות רעש ולהפריע לשכנים, שזה כולם עושים. נכון? זה כולם עושים. יש מלא ערסים אצלי שעושים את זה, נו. בדיוק. יש יותר בעיה עם ערסים מאשר עם כל דבר אחר. אבל זה לדיון אחר. שזאת שאלה טובה, למה דווקא בתת מודע שוטרים יכולים להיטפל יותר לחבורה של יוצאי אתיופיה? אתה חושב שזה נכון, או זה רק מה שהם חושבים, או כולם חושבים? האם אני חושב שזה נכון? כל מקרה לגופו, זה קשה לה, אי אפשר להעיד על הקהל. ראית את זה נגיד, בתור מישהו ששומר... אז אני אצטרך לבחון את המקרה לפי ההתנהגות באותו זמן, באותו מקום. אסור לשפוט אנשים לפי הצבע העור שלהם, או לפי גוון עור שלהם או המוצא שלהם. האם לדעתך יש שיטור יתר כלפי העדה האתיופית פה בארץ? אני חושבת שלפעמים מגזימים קצת וצריך לקחת הכל בפרופורציה, ולפעמים אין מה לעשות, יש לנו את הקטע של הגזענות, לפעמים לא אצל כולם לצערי, אבל יש לי הרגשה שמשהו צריך לעשות בנדון. מה שצריך לעשות בנדון. יש יותר מדי. יש יותר מדי. לתת להם, שלא ירגישו אי נוחות, להסתובב, אי נוחות, לא יודע, לעשות משהו. להיות מי שהם. מי שהם. זו הדעתי הצנועה. האם אתה חושב שיש שיטור יותר מדי, כאילו, כלפי האתיופים? אני לא יכול להגיד, כי אישית לא יוצא לי להתקל בדבר הזה. אוקיי. להתקל עם המשטרה. לפי מה שאני שומע, לא יודע, גם לא יכול להגיד. אוקיי. נתקלת עם המשטרה, האם עשו לך בעיות נגיד? כן, אבל בוא נגיד לא לחינם. שזה אומר מה? בתור ילד הייתי קצת שובב, אז... מה עשית? כן. עזוב אותך, זה מה שנקרא בעוונותיי. בסדר. כן. הנה, רק דיברנו. הנה, המשטרה באה. כן. האם אתה חושב ששיטור יותר... יש שיטור יתר כלפי יוצאי אתיופיה? I don't think I'm in a position to answer that. Okay. I didn't feel it. What? Sorry? Because I didn't feel it. I Of cannot course, answer but from your experience. things I hear. Okay, from what you hear. From what I hear, I hear that there is, yeah, and it's not, you know, special for Israel. It's not? Special for Israel. Okay. There's two areas. First, do you think that police in general tend to be a little bit abusive towards Some policemen. and everyone, or some minorities, or Some policemen and all minorities. and all minorities? Not the majority? So if you're like Mizrahi or Ashkenazi, they're not, but if you're Arab or Ethiopian or I think all minorities feel it from some policemen. from someone. From some policemen. Okay. And not only Israel. No, of course, but we're talking about Israel at the moment. So. Okay. מה אתה חושב על השיטור יתר כלפיהם? האמת שאני לא חושב שיש משהו שקוראים לו שיטור יתר. כאילו, אני לא מכיר מושג כזה בעיניי.
לא אמרו שאני אישית פגשתי, אז קצת קשה לי... לא ראית, לא שמעת? אם אתה... שמעתי מהטלוויזיה, להגיד לך שאני נתקלתי בו בעצמי. לא נתקלתי, להגיד שאני חושב שיש איזושהי אפליה, אני גם לא יודע להגיד. שמעת אנשים לא אתיופים אני יודע מדברים על האתיופים, כאילו, שמעתי אפליה אנשים כאילו? לא אתיופים שמדברים על האתיופים, כן. אני חושב שיש כאילו, שיש איזושהי אפליה לגביהם, אבל אני חושב שגם יש מה לעשות, כאילו, זה לא אומר שיהיה פתיר רק מ... אתה חושב נחזור לשוטרים, השוטרים כלפיהם הם יותר, כאילו, עושה להם יותר מדי נזק, יחסית לישראלים אחרים? מה שאני יכול להגיד ששמעתי בתקשורת לגבי רציחות, כאילו רציחות אני אומר שאתיופי נהרג מכוח של שוטר, אז כן אני יכול להבין כי זה לא פגש משהו אחר, ואם אתה שואל אותי עכשיו על הקהילה והעדה האתיופית אז אני יכול להבין גם למה כאב להם במקרה האחרון. כן, אבל אתה חושב שזה אמיתי, נגיד שהשוטר הרגיל, ישראלי, באמת הוא רואה מישהו אתיופי ואומר... אם אני אשים את עצמי בתפקיד של שוטר, אני לא חושב שהייתה, כאילו עוד פעם, אני לא מסתכל עליך, עליו, על הבחור שעובד פה בעין שונה, אותו הדבר גם עם צבע עור, לא משנה, אני אישית לא יודע. מה דעתך, או האם שיש שיטור יתר כלפי האתיופים? לא, שהשוטרים הם יותר מדי אכזריים. אבל הם לבד עשו לעצמם את המוניטין הזה, אף אחד לא עזר להם. הם לבד עשו, לא? מה? לעצמם את המוניטין הזה. שהם... זה כמו שאני אגיד לך, כאילו מהצד שלי, כי אני גם באותה צלחת, כן? כי זה כמו שכל האוכלוסיות זונות, אז הם כולם פושעים, כן? זה מאותו סוג. את חושבת שזה נכון לקבל? ממש לא. בסדר, שאנשים ערעורים לא חושבים שזה מה שאת מתכוונת, אבל את לא חושבת שהשוטרים יותר מדי כאילו אכזריים כלפיהם? לא, ממש לא, כי הם הוכיחו לכל המדינה בפעם האחרונה שהם אלה שכן, ככה מתייחסים אליהם גם בהתאם, שהם לא יודעים להתייחס כמו בין אנשים נורמליים, בהיגיון, ברוגע, בסבלנות, אלא לא, הם מתחילים להתברר, הם מתחילים לעשות ברדק, הם לא שולטים בעצמם, וזה מה שראינו פעם האחרונה גם. אז את חושבת שזה בגלל הם שחורים, המשטרה עושה עליהם את זה? לא, אני לא חושבת שזה תלוי בצבא. כל אחד נגיד שהיה קבוצה של רוסים, שהיו עושים אותו דבר. נכון, כן, מה זה קשור בצבע עור? אני לא חושבת שזה קשור בצבע עור. זה קשור רק שאנשים מתנהגים, זה לא קשור בצבע עור בכלל. האם אתה חושב שיש שיטור יתר כלפי העדה האתיופית? תראה, זו שאלה שקשה לענות עליה, כי היה מקרים לא מזמן, אבל לפני זה לא זכור לי. יש קצת יותר, איך אומרים, שיטור על האתיופים. אוקיי, אתה חושב? כן, קצת. חייב להיות. מה חייב להיות? שיפור חייב להיות. לא, שיטור יתר. שיטור על האתיופים. שיטור על חייב להיות האתיופים. פחות שיטור. חייב להיות פחות שיטור. פחות. כלפי כולם, או לא הבנתי המסר פה? לאתיופים במיוחד. באתיופים במיוחד, אם לא שומעים, כן. אוקיי, אז אתה חושב שהם מקבלים כאילו על הראש, אם הבנתי נכון. מקבלים, כן, כן. בגלל הצבע, כמו שאומרים. אוקיי, אתה גם כהה. אני גם כן, נכון. אתה, קרה לך? כאילו זה אנשים בחו"ל שלא מבינים מה... לא קרה לי. כן. כי האמת, להגיד למי שצופה, הרוב השוטרים הם בגוון שלך, כאילו, אז... נכון. לא היה לי אפליה. אוקיי, בסדר. קודם כל, בתור מישהו שגר בתל אביב, אתה ממש לא מרגיש נוכחות של משטרה לדעתי, אני ממש לא מרגיש פה משטרה, ובצדק לדעתי אין להם מה לחפש פה יותר מדי, אין פה בלאגנים, אנשים פה לא עושים בלאגן. עכשיו, לגבי העניין של האתיופים, אז ככה, קודם כל אני לא יודע מה הולך בקריות, ובאזורים האלה, איפה שיש ריכוזים גבוהים של אתיופי, אני לא יודע איך הם מתנהגים. אני בצבא, היה לי סמל אתיופי, היה בן אדם תותח, ופעם אחת לא הרגשתי שמישהו מהחיילים בא לו, איכשהו התבטא בגזענות, הוא קיבל כאילו הערכה מטורפת מכולם, הייתי בגולני והיה כל מה שאתה רוצה. אז זה אחד. בצבא לא הרגשתי גזענות,
ואם היה גזענות קצת... לא, שמעת גזענות ממישהו? זהו, זה נורא... אני בצבא הרגשתי שכאילו... זה נורא תלוי במבטא. כשיש מבטא אז צוחקים, אבל גם צחקו... בצבא לא הרגשתי גזענות שבאה מהעניין של צבע עור. זה אני לא הרגשתי. אוקיי. אבל שוב, אני חושב שבאזרחות זה שונה. אני חושב שגם במועדונים פה וגם כשאנשים מזכירים, אני מניח שעושים סלקציה. אני בטוח שלא סתם הם יצאו לרחוב. יש פה גזענות שאני לאו דווקא כאילו מאשים את המשטרה או את המדינה, אני מאמין שהגזענות היא כאילו בחברה יותר. אנשים צריכים... אין לי ספק. יכול להיות שהשוטר גם פעל בסדר גמור במקרה הזה, אני לא מכיר את המקרה, אבל... המקרה, מה שקרה בקריות, שנראה... במקרה זה יכול להיות, אני לא מכיר את הסיפור, יכול להיות שדווקא במקרה הזה השוטר פעל בסדר גמור, כי אני באמת לא יודע מה היה שם. אבל באופן כללי אני חושב שהם לא סתם יצאו לרחוב. אתה מבין את הזעם שלהם? של האתיופים. כן, אני חושב שהם מתייחסים אליהם בצורה מאוד כאילו אתיופים, אתה מבין? כמו שהם מתייחסים לערבים, ערבים. אבל אף אחד לא מתייחס אליהם כאילו כיהודים, יותר מתייחסים אליהם כאתיופים מאשר כיהודים, באופן כללי. זה הבעיה נראה לי. חבל שלא. שנייה. חמור, רצח, אונס. רגע, אז אני מבין את הזעם שהם כאילו לא מרגישים חלק מהחברה. מקרה זהב. הם לא מרגישים חלק מהחברה. פספסתי. כנראה. לא, הנה נביא אותה, רגע. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, so people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.